מה נפל פה אתמול בלילה, אבל זה לא קסם, וזה לא כיפת ברזל. נהיה לי פה בור. זה מה שמצא יהודה מדמון כשהגיע בבוקר הפסקת האש בסוף השבוע לחממת העגבניות שלו במושב, במועצה האזורית אשכול. וואלה זה גדול, יש לי פה איזה 18 מטר עומק בור. אני בבוקר קם הבן שלי, אומר לי, אבא, תבוא מהר, דבר כזה לא ראית בחיים שלך. נפל לנו פצצת אטום, אומר לי. באנו, הייתה הרגשה בהתחלה, זה פספור של חיל האוויר. בלילה שבין רביעי לחמישי, קצת אחרי השעה 2 בלילה, נשמעת האזעקה ואחריה פיצוץ אדיר. הטיל הזה, שיש בו מאות קילוגרמים של חומר נפץ, נופל ממש כאן, בלב החממה של משפחת מדמוני, ופשוט מעלים את כל שטחי העגבניות. זה בגובה של מטר וחצי, אתה עומד על הגבעה ורואה את העומק של 7 לפחות, עם קוטר זה. זה כנראה האיום החדש על תושבי עוטף עזה. רקטת הבור כאן שירה הג'יהאד האיסלאמי בפעם הראשונה בסבב האחרון, היא יכולה לשאת בין 300 ל-500 קילוגרמים חומר נפץ. הטווח של הרקטה בין 3-5 קילומטרים. מה יכול לקרות אם נפלה ביישוב? להערכתי לא היה עוזר לו ממד ולא שום דבר. מפקד החטיבה הדרומית באוגדת עזה, אלוף משנה לירון בטיטו, התייחס אתמול לירי של הרקטה הכבדה ואמר לגורמי ביטחון במועצה, הג'יהאד האיסלאמי הוא גוף שהרים את ראשו בשנה האחרונה וחיזק מאוד את היכולות הצבאיות שלו. לא הופתענו מהיכולות של הארגון, והרקטה הגדולה שנפלה באשכול היא יכולת שאנחנו מכירים ונערכים אליה. לפי דברי מח"ט דרום, אם הוא היה מכוון ליישוב, הם היו מיירטים אותו. אף אחד באזור, אני לא יודע בצהל מה קורה, לא ידע שקיימת פצצה כזאת. לא ידע, לא ראינו, עברנו 7 מלחמות, 6 מלחמות, לא ראינו דבר כזה. אחרי 12 סיבובי ההסלמה, השקט חזר לפחות בינתיים, אבל התושבים נוספה עכשיו עוד דאגה גדולה. הרקטה הכבדה הזאת שנוספה לארסנל של ארגוני הטרור, רקטה שכנראה גם המרחב המוגן לא יעמוד בפניה. ברגע שאנחנו נשמע עוד פעם צבע אדום, אנחנו עוזבים והולכים לבורחים מהאזור. אנחנו לא מוכנים לחיות בפצצות כאלה.